וכשהיינו במעברות שמענו סיפורים שהרגיזו אותי מאוד. למשל הסיפור של החלפת הכסף. הרי ב-52 אני חושב, כי התחילה לעבור העלייה העיראקית. היהודים העיראקים היו אנשים עשירים בדרך כלל. גם אינטלקטואלים בדרך כלל, פקידי ממשלה וכו'. ולא יכלו לקחת רכושם. אחר כך שמענו ופרסמנו שבן גוריון עשה הסכם עם נורי סעיד, המנהיג של ראש הממשלה במצרים, בעיראק. ואז יהודים הם יהודים, המירו את הרכוש שלהם בדולרים, והביאו דולרים. בימים ההם ההבדל בין הדולרים בשער הרשמי, בין הדולרים בשוק השחור, כלומר המחיר האמיתי היה עצום, פי 3-4, משהו כזה. ומהיהודים התמימים האלה שבאו לארץ, שאלו אותם, יש לכם דולרים? כן, תנו אותם. קיבלו תמורם לירות, למעשה ברבע מערכם. דברים כאלה נורא הרגיזו אותי. ופרסמנו את כל הדברים האלה כמובן. ולאט לאט שקענו, שלום כהן היה כאמור, אחת הסיבות מדוע חיבבתי אותו כל כך היה בדיוק זה שהוא היה יליד עיראק שהתחנך במצרים וידע ערבית ממש טוב. תכף נגיע לצד הזה של העולם הזה. לקחנו משלב מאוד צעיר, שעוד איש לא דיבר על למעשה הדיבור הציבורי על הבעיה התחיל בוואדי סאליב, 59. ואדי סאליב היה מערכה עיתונאית של העולם הזה נגד כולם, כולם נגד העולם הזה. בן ארוש, המנהיג, בא אלינו, או אנחנו באנו אליו, אני מתאר לי שאנחנו באנו אליו. אנחנו לקחנו לידינו את המערכה הזאת, צילמנו אותה שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע, ביקרנו את בן ארוש בבית הסוהר כשכלאו אותו, וזה הפך לעניין שלנו, ומאז למעשה העניין הזה עלה על סדר היום, אי אפשר כבר היה יותר להסתיר את זה, עד שבא העניין עם הפנתרים שזה היה ממש התפוצצות.